תכירו, אלה המפלגות שרצות לכנסת. בואו ביחד נוריד את אלה שהן לא יהודיות. יופי. עכשיו בואו נוריד את המפלגות שהן לא ימניות. יופי. עכשיו בואו נוריד את המפלגות שאינן חברתיות. אתם רואים לבד. ש"ס היא המפלגה החברתית היחידה בישראל. הבחירה של ישראל. טריפל ש"ס. גם יהודי, גם ימני וגם חברתי. פתק אחד, שלושה יתרונות. טריפל ש"ס. הכי משתלם בישראל.